שלום וברכה, הנה שאלה מספר אחת. יש לכם שם A, C, B, את D נכניס אחר כך. אומרים לכם, רויטל נוסעת על אופניים וזיווה בהליכה, ושתיהן יצאו מנקודה A. רויטל, זיווה. רויטל הגיעה לבי, אוקיי, רויטל עשתה את כל הסיפור הזה, וזיווה הלכה במהירות קבועה והגיעה ל... כשזיווה הגיעה ל-C, אוקיי, זאת הסיטואציה. ואז אומרים לי בצד ש-AC חלקי AB זה 3/8. אז בואו נסמן את זה בציור. אם AC נגיד נקרא לו 3X, אז AB זה 8X, אז זה משאיר את BC להיות 5X. בואו נעשה טבלה קטנה. מהירות, V, זמן, T, דרך S. אוקיי. בואו נחליט שהמהירות של רויטל, פה הסיטואציה היא באמת די בסיסית, רויטל וזיווה. רויטל, המהירות שלה, בואו נגיד שהיא V1, זיווה V2. אז רויטל עושה את כל ה-8X ב-8X חלקי V1, וזיווה עושה רק, לא, היא עושה 3X, והמהירות שלה זה 3x חלקי v2. ואומרים לי שהזמנים שלהם שווים, אז פשוט נשווה את הזמנים. 8x חלקי v1 שווה ל-3x חלקי v2. x מצטמצם כמובן, אז נעיף אותו, הנה, מעיף אותו, טק, טק, ואז נקבל ש... מה רוצים לבודד? רוצים לבודד את... היחס בין זיווה לרויטל במהירות. אז V2 חלקי V1, אז V2 חלקי V1 זה 3/8. זהו. אז זה היה סעיף א'. הלאה. סעיף ב'. מיד אחר כך זיווה המשיכה ללכת מ-C ל-B, ואילו רויטל חזרה מבי ל-A במהירות יותר גדולה ונפגשו ב-D. טוב, בואו נצייר את זה עוד פעם. שוב, כל הדברים האלה חייבים לראות בציור. הנה A, הנה C, הנה D, הנה B. אוקיי, אז שתיהן היו פה, מן הסתם. אז, סליחה, לא שתיהן. מי הייתה שם? אמרנו זיווה, נכון? כן, זיווה הייתה פה. זיווה הייתה פה, רויטל... כבר התחילה לחזור חזרה, והם נפגשו בנקודה D. אוקיי, זאת הסיטואציה. אני בדברים האלה כותב רק מרחקים, לא שם את המהירויות, זה שם בטבלה. ואומרים לנו ש-CD חלקי DB, מה זה שם? 6/19, זה מספרים מעניינים. אז בוא נקרא לזה 6Y ו-19Y. X אני לא יכול כי X כבר תפוס לי שם. אוקיי, אז בוא נעשה עוד טבלה קטנה. אז הנה, טבלה נוספת, מהירות, זמן, דרך. בוא נעשה עוד פעם רויטל וזיווה. אוקיי, אומרים לנו ככה, שרויטל, כשהיא חזרה עכשיו בחזרה, היא הגבירה את המהירות שלה ב-3, אז יהיה V1 ועוד 3. והיא עשתה 19Y, אני רואה פה בטבלה, בציור, אז זה 19Y חלקי V1 ועוד 3. זיווה המשיכה באותה מהירות, אז המהירות שלה זה V2, ולפי הציור היא עשתה 6Y. אז זה 6Y חלקי V2. והם יצאו באותו זמן ונפגשו באותו זמן, אז הזמנים האלה שווים. כלומר, 19Y חלקי V1 ועוד 3 שווה ל-6Y חלקי V2. וחוץ מזה, לא לשכוח שיש לנו ש-V2 חלקי V1... זה 3/8, נכון? זה המשוואה הקודמת, איפה היא? כן. אוקיי, אז מהמשוואות האלה אני אחלץ בטח את המהירויות שלהם. יאללה, בוא נעשה. קודם כל את Y1 אני מעיף, אני יכול לצמצם בו. ואני חושב שכדאי לבודד מפה את V2 נגיד. אז V2 יהיה שווה ל-3/8 V1. אז אני מציב. אז 19... אני עושה כבר כפל בהצלבה שם כזה. 19 V2 זה נקרא מכנה משותף, כן? אנחנו קוראים לזה כפל בהצלבה. 6 V1 ועוד 18. אז אני מציב. 19 כפול 3/8 V1
שווה 6 V1 ועוד 18. אוקיי, אז אני לוקח מחשבון ועושה 19 כפול 3 מיניות ומחסר 6, אז קיבלתי 9 שמיניות V1 שווה, רגע, 9 שמיניות V1, צריך למחוק את הקשקושים, שווה 18. אז V1 שווה, אני מחלק ב-9 שמיניות, 18 חלקי 9 שמיניות, 16 זה יחידות של קמ"ש, כי זה היה 3 קמ"ש. אוקיי? אז יש לי את V1, ואם אני רוצה את V2, אמרנו ש-V2 זה 3 מיניות V1, שזה 3 מיניות כפול 16, אז V2 שווה כפול 3 מיניות, 6 קמ"ש. אז הנה המהירויות שלהם. זה היה רויטל, קראנו לזה V1, וזאת זיווה. טוב, מאוד התקדמנו עם התרגיל הזה. הלאה. ג' מיד לאחר שרויטל וזיווה נפגשו ב-DN, יצאו שתיהן לכיוון A. אוקיי, רגע, בוא נפסיק שנייה פה. אני רוצה רגע להתאפס יותר רגע על הציר הזה, כי יש שם גם X וגם Y, זה קצת הציק לי. הנה C, הנה D, הנה B. אם אתם זוכרים, אמרנו שזה היה 3X וזה היה 5X, אבל זה גם היה 6Y וזה היה 19Y. זה היה מקודם. אז כבר יש לי קשר מסוים שאני יכול לכתוב אותו, ואז אני לא צריך את אחד מהמשתנים האלה להיפטר. אני יודע ש-6Y ועוד 19Y זה 5X. כלומר, 25y זה 5x, אז x שווה 5y. אז בואו נצייר עוד פעם את הקו הזה. אז זה a, זה b, זה c. נדמה לי ש-d בכלל לא... סליחה, זה d. נגיד d. טוב, נתקן את זה כבר. לסעיף האחרון נדמה לי ש-c לא מעניינת בכלל, אז בואו נשאיר רק את d. D. אז רגע, בוא נכתוב מ-A, בוא במקום X אני שם 5Y, אז BD זה 19Y, נדמה לי שזה גם לא כזה משנה, אבל שיהיה כתוב מ-D ל-C זה 6Y, ו-3X הרי הופך עכשיו להיות 15Y, אז 15Y ועוד 6Y זה 21Y, אז כל זה 21Y. אוקיי, ושתיהן כרגע נמצאות בנקודה D, ושתיהן עכשיו הולכות, גם רויטל וגם זיווה, חוזרות בחזרה לנקודה A. אז בואו נקרא את זה עכשיו. שתיהן יוצאות ל-A. רויטל המשיכה לרכוב באותה מהירות שבה רכבה לנקודה A, כלומר עם התוספת של השלוש, וזיווה הגבירה את המהירות שלה ב-K. רויטל הגיעה ל-A, אוקיי, אז רויטל כן עשתה את כל הדרך, לפני שזיווה עשתה חצי מהדרך. אוקיי, קודם כל בוא נראה מה זה חצי מהדרך. אני רגע אכתוב את זה למעלה. 21Y, שנייה, 21Y זה כל הדרך. חצי דרך, בוא נגיד זה פה, זה 10.5Y. כלומר, זיווה, אני אשים כאילו עשתה בדיוק 10.5Y, אבל אני יודע שהיא עשתה פחות מזה. אבל זה, אוקיי, אני אכתוב כרגע את זה, אני רק אבין שזה קטן מזה. אוקיי, אז בואו נעשה טבלה נוספת. מהירות זמן דרך. רויטל, זיווה. אז הרויטל, אם אתם זוכרים, המהירות שלה הייתה 16, המקורית, אבל היא נוסעת ב-3 יותר, אז היא במהירות 19, והיא עשתה את כל ה-21Y הזה, אז זה 21Y חלקי 19. זיווה, המהירות שלה הייתה כל הזמן אותו דבר, מה היא הייתה קודם? 6. אז היא הייתה 6, אבל היא הגבירה את המהירות ב-K, כי זה אומרים K, והיא עשתה פחות, אני אכתוב כרגע 10.5Y, אבל אני מבין שזה פחות מזה. 10.5Y חלקי 6 ועוד K. כשרויטל הגיעה, זיווה עוד לא עשתה את הזמן הזה. כלומר, רויטל, כשהיא הגיעה, זיווה עשתה, בוא נגיד ככה, לזיווה ייקח פחות זמן ממה שרשום פה בטבלה. כי זה, מה שרשום בטבלה זה הזמן שייקח לה לעשות את כל ה-10.5Y, אבל היא עשתה פחות מזה.
אז ברור שהזמן של רויטל, שזה 21y חלקי 19, קטן מהזמן שייקח לזיווה לעשות את את החצי דרך הזה. אז כמה זה 10 וחצי y חלקי 6 ועוד k? עוד פעם, הזמן שלקח לרויטל לעשות את הכל קטן מהזמן שלוקח לזיווה לעשות עד חצי, כי זה נתון. אוקיי, אז בואו נצמצם יותר מאפילו y, בואו נצמצם ב-10 וחצי y. אז מה נקבל? 21 חלקי 10 וחצי זה 2, אז 2 חלקי 19 קטן מ-1 חלקי 6 ועוד k. עכשיו, בעיקרון באי שוויון אסור סתם ככה לעשות מכנה משותף, אבל פה הכל חיובי. אם הכל חיובי אז מותר, כי הסימן לא מתהפך, אז אני כן כופל. אז 12 ועוד 2k קטן מ-19, 2k קטן מ-7, k קטן מ-3.5 כמש. כן, אל תשכחו ש-k היה בכמש. שואלים מה התחום האפשרי עבור k? טוב, אז k ברור שהוא יהיה גדול מ-0, אבל הוא יהיה קטן מ-3.5 כמש. אפשר גם לדבר על דקויות שהוא קטן או שווה לאפס, אבל אומרים שהגבה. לא הייתי נכנס לרזולוציה הזאת. אוקיי, אז זאת התשובה, והשתלטנו על התרגיל הזה. זה מה ששאלו בג' נכון? זה היה ג', כן. אוקיי, יופי, אז סיימנו.